קודם כל אני מברך על היוזמה הזאת, מברך על המאמץ הזה, כיוון שהוא מאמץ נכון, אמיתי, וכך צריך גם להיות. בסופו של דבר, דתות אמורות לחנך אדם לערכים. והערכים הם מתחילים כולם מאדם הראשון. אדם הראשון שהוא ברור כפיו של הקדוש ברוך הוא, כולנו צאצאיו. ישנו ביטוי בספר איוב שאומר איוב, אין לי סיבה להתנסה להיות מעל העבד שלי, מכיוון שהוא ואני שנינו נבראנו על ידי אותו אלוקים, והוא ואני צאצאים של אותו אדם הראשון. ברגע שזו נקודת ההסתכלות, זאת אומרת, לא משנה אם אתה בן דת יהודית או נוצרית או מוסלמית או כל גוון אחר, כל דת אחרת, הערכים אמורים להיות משותפים, ערכים של כבוד הדדי, של יחס נכון ויחס אמיתי בין בני אדם, כשכל אחד מאמין במה שהוא מאמין, אבל האמונה הזו אינה צריכה להיות על חשבון מישהו אחר. יש לי את הזכות כאן בארץ, קודם כל להיות חבר שותף במועצת ראשי הדתות כאן בארץ. מגיעים לכאן למפגש הזה ראשי המוסלמים, ראשי הדרוזים, ראשי הנוצרים, ראשי האנגליקנים, כולם מגיעים למפגש הזה. אני יכול לציין כדוגמה שהמפגש האחרון בינינו עסק בנושא משפחה. זה ערך משותף, כי זה דבר שכולם סבורים שהוא חשוב ומשמעותי. ובביטוי של ערך משפחה, זאת אומרת החשיבות של הקשר בין הורים לילדים, העברת מסר מדור לדור, הנה, מצאנו לנו ואנחנו מוצאים כל הזמן ערכים משותפים המחברים בין אדם לרעהו, המחברים בין אנשים בלי קשר לאמונותיהם הפרטיות. במועצת ראשי הדתות אנחנו נפגשים, הזכרתי את הביטוי של משפחה, אבל המפגשים כבר הופכים להיות אישיים יותר. אישיים ברמה כזאת שכאשר אני עושה אירוע, בר מצווה לבן שלי, חתונה לבן שלי, אז מגיעים גם חבריי ממועצת ראשי הדתות, ואתה יכול לראות את הכובע הדרוזי, אתה יכול לראות את כיסוי הראש המוסלמי, אתה יכול לראות את הכומר שמגיע עם סימן הדת שלו, ומגיעים זה לשמחותיו של זה, גם אני מזדמן לשמחותיהם בדבר ראוי ונאה. הדבר הזה גם מאפשר לנו שכאשר היה מקרה אלימות מסוים בין יהודים למוסלמים כאן בארץ, הזמנתי אליי לביתי ומיד נענו ראשי הציבור המוסלמי, ישבו אצלי בבית ובניחותה, ודיברנו על כך שגם אם ישנן מחלוקות, הן לא אמורות לגלוש אל הפגיעה באדם, אלא בואו נדון בהם ונדבר עליהם סביב שולחן, ננסה לפתור מחלוקות. בהחלט, ישנה שאלה, בואו נדבר, ישנו ויכוח, בואו נדון, אז נדון על זה בדרך הנכונה, כפי שבני אדם אמורים לדון בדיבור, בשיחה, במפגש, והניסיון מוכיח שאחרי מפגש, אחרי שמדברים פנים אל פנים, לוחצים ידיים אלו לאלו, הדברים נראים אחרת, והיות שלראשי הדתות ישנם כל כך הרבה ערכים משותפים, אין שום הצדקה שלא לממש את זה בלחיצת יד ובשיחה הדדית מתוך כבוד הדדי. בראש ובראשונה מילה אחת שאני חוזר עליה כל הזמן, חינוך ועוד פעם חינוך ושוב חינוך. חינוך לסובלנות, חינוך להבנת האחר, לכבוד הדדי, לזולת, ושוב זה לא משנה מהי דתו. חינוך זהו הדבר המשמעותי שחייבים אנשים לחנך ולוודא שגם הדור הבא ימשיך גם הוא באותה הדרך. אני לא יודע מדוע אתה מציין שחינוך צריך להיות דווקא בסיס, שבסיס החינוך יהיה בראש ובראשונה הכרת הזולת. עצם העובדה שהוא אדם, עצם העובדה שהוא ברור, נברא על ידי אלוקים, עצם העובדה שהוא מהלך כאן בעולם, זה כשלעצמו כבר סיבה לכבדו. אז אני יכול גם בלי להכיר לפרטי פרטים את האמונה שלו ואת הנתונים שלו, אני יכול להכיר את האיש, לכבד אותו על מי שהוא, על מה שהוא. בוודאי שיש מקום להעמיק, אבל אני מדבר בראש ובראשונה על כל העולם כולו, על כל האנשים כולם בעולם, כולם גם מבלי להכיר ולדעת את השני.
זה אדם, וברגע שזה אדם והמקום שלו בעולם הוא בדיוק כמו המקום שלי, זו כשלעצמה סיבה לכבוד. השאלה היא שוב, האם ראשי הדתות הם אלה שיעסקו בזה, או שכל האנשים בעולם יעסקו בכך? נדמה לי שבסופו של דבר, מעט מהניסיון, טוב היה שקודם כל אנשים יהיו שלמים באמונתם, ויכירו את עצמם היטב, ויכירו את מסורתם היטב, בטרם ימשיכו להכיר דברים נוספים. אבל שוב, זה לא סיבה בכלל לבעיה כלשהי שאמורה להיות בכבוד הדדי לדת אחרת. בהחלט. בוודאי, ברגע שהדבר יגיע מכמה זוויות, מכמה מקומות, מבני דתות שונות, מבני אמונות שונות, הדבר יחבר עוד יותר את העולם. ובואו נראה כדוגמה. בשבוע שעבר שוחחתי עם קבוצה של אנשים שנפגשו בהאיטי, כאשר הייתה שם רעידת אדמה, כאשר היה שם אסון נוראי, ונפגשו אנשים מניגריה, אנשים מישראל, אנשים מאירלנד, כולם בעלי דתות שונות, הרגלים שונים, אבל באו כולם למקום אחד כדי לעזור, והמפגש שלהם, מפגש היום השנה למפגש שלהם בהאיטי, היה כאן בירושלים. הגיעו לכאן למשרדי, ושמחתי מאוד לראות את החיבור, את הקשר, כי השיתוף פעולה הזה א', הועיל יותר לאנשים שם, ב', כאשר היא תהיה איזושהי בעיה בפינה כלשהי בעולם, הם כבר מכירים אחד את השני ויודעים שמדובר בבני אדם, שמדובר באנשים, מדובר בבעלי ערכים, והיות שכך, היחס והידידות ובעקבותיו השלום, היחס הזה יהיה טוב יותר. נדמה לי שהודגש היטב בשאלות הקשר והחיבור בין בני אדם, ואני מאוד מאוד מקווה שנצליח, כי בסופו של דבר הערכים האוניברסליים שווים מהם. בואו נשתדל ונעשה כל מאמץ שלא לתת לאנשים אינטרסנטים, אנשים שיש להם שאיפות אימפריאליסטיות או שאיפות אלו ואחרות, לא ניתן להם את המלבוש הדתי, כי הדת בכל מקרה מצב שהיא מדברת על כבוד הדדי, בוודאי לא על רצח, בוודאי לא על פגיעה בזולת, אלא ביחד בואו ניתן יד איש לרעהו, ובצורה הזאת נהפוך את העולם שלנו למקום טוב יותר.